בדיוק, ואני נגעל לדרוך כאן. הבנת אותי כוח משיכה? ככה. חם פה, אפשר מזגן? מזל, כמעט קפה לי יותר מוסדחת. יכול לחזור הביתה בלי המפתח. איפה שמתי אותו? אין כמו בבית. חייב לעבור בין העמודים. טייס מפקיעה. דודן, לאן אתה רץ? שב רגע. מה זה פה, המקקיאדה? יו, קבלו, זה מייקל ג'וקסון. שולף הכי מהר במטבח. אני בדיאטה של אבק. המטבח נקי מאבק. הכנפיים מוצח, קיבלתי רכב חלופי. אבל איזה נוף! אני לא יודע מה איתכם, אני מוכן לקרב של החיים שלי.